אביעד, אבי, מה קורה? מעולה, מה טוב. איתך? מצוין. אז תראה, אתה הזמנת אותי לפרויקט שלך, אז עכשיו אני מזמין אותך לפרויקט שלי. כבודו לי. אז כן, ממש כיף שבאת. אגב, זה מצחיק, ציפיתי שתבוא כזה, אתה יודע, אתה מתכנן פיננסי, ציפיתי שתבוא כזה מכופתר ומעונב וזה, ואני כאילו באתי עם טישרט בכוונה, ליצור את ההבדל. אבל בסוף באת עם פולו, אז... בסוף אתה מדבר עם אנשים, אנשים צריכים להרגיש איתך בנוח. כן. אני מהדור הזה, מהדור קצת יותר חדש, מה שנקרא, מדבר לאנשים קצת יותר בגובה העיניים, מקווה שמי שמתחבר אליי יתחבר לרוח, וקשה לי לבוא ולחנות את עצמי בתוך איזשהו חולצה, בתוך המכנסיים, זה לא מרגיש לי אף פעם אני, אז מצד שני, זה הדרך שלי לאזן את זה קצת. אני חושב שזה מספיק טוב. כן, כן. מה שנקרא, זה עושה את העבודה. כן, קזואלי. אז מגניב, וכיף שבאת עד אלינו. תודה, תודה. אז אתה רוצה קצת תספר על עצמך קצת, יש סיבה שבעצם הזמנתי אותך, לא רק בגלל שאתה הזמנת אותי לפרויקט שלך ודברים כאלה, אלא כי גם אתה מתכנן פיננסי, אבל אתה מתכנן פיננסי שגם אוהב ויודע ועושה נדל"ן, שלא רואים את זה כל יום. אז, אבל לפני שאנחנו הולכים מכל הדברים האלה, קצת על עצמך, מי אתה, אביעד רווה? אז אביעד, בן 43, אבא ל3 ילדים, איתן בן 14.5, תאומות, מילה ויובל בנות 8.5, שבשביל זה אנחנו פחות או יותר נמצאים בכדור הארץ הזה. אני הייטקיסט לשעבר, מה שנקרא בוגר 8200, שהתגלגל לעולם ההייטק, בעולם היותר פיתוח עסקי, מיזוגים. היה לא רע במה שהוא עשה, התקדם יחסית מהר, אבל ככל שהתקדמתי מהר, גם הרגשתי תחושה מאוד גדולה של עייפות ומיצוי. תזכיר לי מישהו. כן, אני פוגש את זה היום עם הרבה אנשים. אתה יודע, משבר גיל 40, פשוט אצלי זה הגיע בגיל 35. ולמרות שכביכול היום אני מגיע ממקום שכביכול אני מאוד על הדברים מבחינת היבטים הפיננסיים, והדברים שאני יודע, לא הייתי שם. עד גיל 30 לא הייתי מאופס פיננסית, זאת אומרת, הכנסתי מלא כסף, הוצאתי מלא כסף, פחות עולם ההשקעות דיבר אליי, ואיפשהו בגיל 30 התחלתי כאילו לבוא ולהתעניין בעולם הזה, התחלתי במקום של שוק ההון, משם אחר כך התחלתי להתעניין בנדל"ן דווקא בישראל, עד שנתקלתי בכל המגבלות שיש פה בישראל, ומשם בעצם התחלתי להתגלגל לעולם השקעות הנדל"ן בארצות הברית, שנדבר על זה בהמשך, אבל איפשהו בתוך כל המסע הזה, הפיננסי, מצאתי איזושהי חיבה מאוד גדולה לעולם הזה, שלא הכרתי לפני כן. וככל שהתקרבתי יותר לעולם הזה והתעניינתי יותר בתוך העולם הזה, ולמדתי יותר בתוך העולם הזה, אז לא יודע אם זה במקביל, לא יודע אם זה בגלל, לא יודע אם זה כתוצאה מזה, התחלתי לאט-לאט, העולם של הייטק ממש התחיל לחרסם בי במובן השלילי של המילה, פחות הרגשתי ממש תחושת מיצוי. ומה בעצם שחק אותך? זאת אומרת, כאילו השחיקה, בעצם נשחקת כאילו מההייטק, או שפשוט זה מיצוי? כאילו, מה בדיוק היה שם, שחיקה או מיצוי? אני חושב שזה, בהתחלה שהתחלתי איתה, שנכנסתי לתוך העולם הזה, אני בן אדם שהוא אוטודידקט. אז אני לא יודע להסביר לך מה גרם לזה יותר, אבל אני יותר הרגשתי שבהתחלה אני נורא רציתי להתמקצע בתחום ההתמחות שלי, בהייטק. וזה אומר חשיפה לתכנים, הקשבה, למידה של התחום עצמו, התמקצעות. ולאט לאט אתה פשוט הפסקתי כאילו להיות על דברים, הפסקתי כאילו לרצות להשתפר בתחום, הפסקתי לרצות כאילו לדחוף את עצמי בתחום, פחות עניין אותי. כי זה פחות עניין, זהו, זה כי זה פחות עניין אותי בעיקר, וזה יצר אצלי איזושהי שחיקה. ברגע שיש לך משהו שפחות מעניין אותך, פחות דוחף אותך קדימה, אז אתה יודע, אתה ממשיך בכוח האנרציה, כי אתה חייב, כי אתה עובד באיזשהו מקום, כי יש לך אחריות, כי אתה מנהל, כי יש לך עובדים. כי יש לך ילדים, כי יש לך משכנתה, כי יש לך משכנתה, כי יש לך ילדים, נכון, יש לך דברים, ובסופו של דבר פשוט זה הפך לסוג של איזשהו מרמור ותסכול, ולשמחתי הרבה מצאתי איזושהי אלטרנטיבה, שמשכה אותי למקום החיובי, ולאט לאט זה התפתח לשם, עד שלפני משהו כמו 7 שנים, התחלתי באמת לעסוק בזה, במקביל להיותי שכיר. התחלתי לעסוק כאילו בייעוץ פיננסי, כי אני תמיד מאמין שבהתחלה אתה צריך את הביטחון העצמי עם עצמך, לעשות את הדברים בעצמך, עשיתי את הדברים בעצמי, אחר כך הרגשתי נורא כיף ונורא סבבה עם עצמי, והכל התחלתי לדבר על זה עם הסביבה שלי, אנחנו גם דיברנו על זה בפרק שלנו, ואחר כך אתה מתחיל לשתף את הסביבה שלך, בחוויה שלך, לא משנה אם זה מעניין אותם או לא מעניין אותם, אתה מספר על דברים בהתרגשות, וחלק מהאנשים נסחפים אחרי הדבר הזה, וכשאתה מקבל ביטחון שאתה נותן ערך לאנשים אחרים, התחלתי לבוא כבר ולייעץ
למעגלים שלהם כבר, שאמרו, תקשיבו, בואו תבואו לאביעד, הוא יודע מה הוא מדבר. עד שקיבלתי מספיק ביטחון ויצרתי איזשהו, בעיקר תחושת שליחות מסוימת אצלי, עד שלפני 4 שנים כאילו ממש עשיתי במרכאות לשרוף את הספינות, מה שנקרא הודעתי להתפטרות מסודרת, עם הודעה מראש מכובדת מראש, ו... והלכתי ואני 100% כאילו עצמאי מאז בתכנון פיננסי, וזה מה שנקרא, מה שהביא אותי עד הלום כאילו בגדול, בהיבט האישי והמקצועי. שאתה רגע אחד הולך למשבר גיל 35, 35, כן. קראנו לזה. זה... מה לדעתך גרם לזה, דרך אגב? זאת אומרת שאתה פתאום, מה שעשית בהייטק הפסיק לעניין, או שהיה תחום אחר שקרץ לך בו זמנית, מהמם. בעקבות זה שנכון אמרת, אני הייתי מכניס מלא כסף והייתי מוציא מלא כסף, שזה מאוד מאוד נפוץ, רואים את זה גם, אתה יודע, הרבה מאוד הייטקיסטים, דרך אגב, גם אני, אתה יודע, מהצבא להייטק, איזה יופי, בום, משכורות, יאללה, בוא נשתולל, אז באיזה גיל מסוים אנחנו מסתכלים, אומרים, רגע, אוקיי, מה עכשיו? נכון. אז ההייטק הפסיק לעניין אותך, או שפתאום ראית תחום הרבה יותר מלהיב, ואז שגרם להייטק בכלל להיות הרבה יותר אפור? אני חושב שזה שילוב של שניהם, אבל אני פתאום הבנתי שככל שאני מתעמק באיזשהו תחום מסוים שנורא מעניין אותי, ואז כשאני מדבר על זה עם אנשים, עם חברים, עם משפחה, אתה מבין את הפערי ידע, בעיקר לפחות בתחושה שלי, החוויה שלי זה שאתה נותן איזשהו ערך מאוד משמעותי לאנשים. משהו, איזשהו פער מסוים בין ידע מסוים שאין להם, ואתה נותן להם את הידע, ווואלה, זה לא כזה מסובך. התחושה שזה נתן לי, תחושת סיפוק שזה נתן לי, זו הייתה הפעם הראשונה שאני, מה שנקרא, עובד בשביל אנשים, ולא עובד בשביל חברה. בסדר? כשאתה עובד בשביל חברה, אתה נותן ערך לחברה, אבל אתה חלק מערך, לא משנה אם זו חברה קטנה, בינונית, גדולה, אני בדרך כלל גם אהבתי לעבוד בחברות בינוניות ולא גדולות, כי רציתי להשפיע. זאת אומרת, לדעתי, אם אני מסתכל על זה, היה הזרע הראשון, שאני רוצה לראות את השינוי, אני רוצה לראות את ההשפעה. לא רציתי, שלחתי לחברות, שעבדתי בחברות גדולות, סבלתי. מאוד. הרגשת בור קטן. הרגשתי חסר השפעה, קשה מאוד להשפיע בתוך ארגונים גדולים. אז בחברות בינוניות דווקא השפעתי יותר, והרגשתי יותר סיפוק, וזה לדעתי תחזק את הסיפור הזה לאורך כמה שנים טובות, אבל בסוף אתה צריך לדווח לבעל הבית, לבעלי המניות של החברה, זה לא משפיע על אנשים. פתאום שאתה מרגיש שאתה מתחיל להשפיע על אנשים, באמת, בדברים הכי פשוטים, אז לדעתי זה מה שמשך אותי. אז זה היה איזשהו שילוב מסוים, אתה כאילו קמלת ממקום אחד, ולמזלי, כי הרבה אנשים, אני פוגש אנשים הייטקיסטים, שלא מוצאים את השליחות שלהם, והם לא יודעים לעשות את הסטופ הזה. ואז הכל אפור. ואז אתה בלופ כזה מאוד בעייתי. באים בבאס על העבודה, כן. ומעבירים את היום, ומחכים שיגיע 4, 5, 6, זה אוכל לך את הנשמה. זה אוכל לך את הנשמה לאורך זמן, ולשמחתי, אני כאילו, היה לי את המזל למצוא איזשהו משהו מסוים שאני ממש ממש עניין אותי, סקרן אותי, נתן לי ערך, וזה מה שמוביל אותי עד היום. אני חושב שכזה, הגעת מצאת, כזה חיפשת, כן. וגם מצאת, זה לא רק המזל, זה באמת משהו שחיפשת, והיה לך חסר. יכול להיות. אם אני... זה קצת מרגש לי מה שאתה אומר, כי אתה בעצם מצאת משהו שממלא אותך, שבעצם נשמע לי ממך שכאילו מצאת משהו שזה נותן לך הגשמה עצמית. נכון. ונשמע לי שזה בא כזה משם. אז בעצם איך זה היה? התחלת להיות כאילו הגורו השקעות בעבודה, כולם התחילו לבוא אליך בעצם? בעבודה, בחברים, בסביבה, משפחה, כאילו, אתה בא חברה טובה, שבדיוק דיברנו לפני, כאילו, שהיא גרה לידך, שיש לה מודעות פיננסית מעולה, בסדר? שהיא לא, היא מתנהלת באחריות, ברמה של היא יודעת לחסוך, יודעת כאילו להיות בפלוס, לא במינוס, זאת אומרת, סבבה. אבל אין לה מושג במה להשקיע. היא משקיעה במוצרים יקרים, היא משקיעה במוצרים עם דמי ניהול מאוד מאוד גבוהים, היא משקיעה במסלולים, בגילי 43, יש לך עוד 20 שנים של השקעה, משקיעה במסלולים של אג"חים, כי היא סולידית, והיא בכלל לא מבינה מה זה סיכון גבוה, היא לא מבינה את הדברים האלה, והיא גורעת מעצמה מאות רבות של אלפי שקלים מהעתיד שלה ושל הילדים שלה. ובכמה מהלכים פשוטים שאתה פשוט מוריד איזשהו אסימון וחצי, מלמד איזשהו עיקרון ושתיים, כי זה משתחרר, ועכשיו היא משקיעה. השינוי, היא לא רואה אותו עכשיו, אבל היא מבינה מה ההשפעה של זה בעוד 10 שנים. היא מבינה את זה. זה לא ספקולציה. היא מבינה איפה היא תהיה בעוד 10 שנים, והיא מבינה איפה היא הייתה בעוד 10 שנים אם היא לא הייתה עושה את המהלכים האלה. וזה משהו שכאילו, אני לא יודע, כאילו, אני לא מכיר שינוי כזה קיצוני שקורה, זה מה שמסעיר אותי, כאילו, לצורך העניין. זה ההשפעה שזה מסעיר אותי. זאת אומרת, אתה חלק מאיזשהו מסע, יש פה איזשהו עניין שאנשים לא מדברים על כסף. לא מדברים מספיק על כסף. לא מדברים על כסף באופן כללי, אתה בא במשפחות, בארוחות ערב, בקידוש, לא משנה איפה. אז בוא נדבר על כסף. ואנחנו לא תמיד, אתה יודע,
כמה מרוויחים, כמה זה, אתה יודע, שואלים אותך, אבא, כמה אתה מרוויח? דברים כאלה, ולפעמים זה אתה כזה, רגע, וואו, שנייה, רגע, נכון, למה אתה שואל אותי? מה נכון. קורה? זה לא אז דברים בואו מספיק על נדבר על כסף. כסף. נכון, לא, בואו נדבר על כסף, בואו נדבר על איך עובדים נכון עם כסף, בסדר? בואו נדבר איך משקיעים. בואו נדבר שהשקעה זה כמו לשלם, להשקיע זה להשקיע באני העתידי שלך. למה אתה מרגיש מחויבות לשלם את ועד הבית שלך, או את השכירות שלך, או את המשכנתה שלך, או את חשבון החשמל שלך? כי חס וחלילה, אם לא תשלם, אז לא יהיה לך חשמל, או לא יהיה לך מים. אבל אתה, מבחינת הסדרי העדיפויות שלך, אבל זה בסדר לדבר, דרך אגב, כמה אתה משלם? משלם 600, משלם 400, משלם כן, 800, כל אחד, זה בסדר, זה אין בעיה, אפשר נכון, לדבר, שיחת מסדרון, שיחת הרחוב, שיחת המעלית, זה נכון, יכול להיות. נכון, זה בכיף מדברים. נכון. לא על הכישלונות שלנו, אבל נכון, בסוף אני אומר, לדבר על כסף, הכוונה היא זה שכסף והשקעות, זה אמור להיות חלק אינטגרלי מתוך החיים שלנו. נקודה, סוף פסוק. אין ברירה. נכון. אני חושב שברגע שרואים את זה בסוף, אתה יודע, אפשר להגיד שכסף זה יכול להיות כאילו תוצאה של כמה ערך נתת. תיתן נכון, הרבה ערך למקום העבודה שלך, לסביבה שלך, לעסק, ללקוחות שלך, לא משנה. זה כמו איזשהו ציון מסוים שאתה מקבל לגמרי. חזרה מהיקום. תן ערך, זה יהיה חלק מזה, לא הכל, חלק מזה זה כסף. אני חושב שהמקרה עם החברה שלך, בעצם יש משהו גדול יותר. זה יותר גדול תשקיעי במדדים כאלה וכאלה, וקחי את האג"חים ותשים אולי בקרנות מחכות. זה יותר מזה, זה כל מתכנן פיננסי יודע לעשות, וזה Mhm. כל אדם שהוא קצת יקרא באינטרנט, לגמרי, אולי ידע לגמרי. לעשות. היא לא צריכה אותי בשביל זה. כן, אבל אני חושב שקרה פה משהו אחר, שאולי אתה כאילו לא אמרת את זה במפורש, אבל אני בין השורות מצליח להבין את זה. נכון, ההשפעה לדברים לוקחים זמן. אנחנו דיברנו על זה כבר גם אצלך, נראה לי, בפרויקט, אין התעשרות מהירה, ודברים לוקחים זמן, וזה כן. אבל אני חושב שהיא עשתה דברים, לפי הסיפור, שלא בהכרח קשורים או משקפים את המטרות שלה, ויכול להיות שבכלל לא היו מטרות. ונשמע לי ממך שכשישבת איתה, אז בעצם עכשיו יש לה מפה, אוקיי, איפה אני רוצה להיות עוד 5, 10, 20, 30 שנה? מה אני עושה כדי להגיע? Mhm. נכון, זה בעצם נהיה שם משהו כזה, היא קיבלה כאילו בהירות. זה נכון מה שאתה אומר. לפעמים, אתה יודע, השנים לימדו אותי שהדברים הקונקרטיים והרציונליים שאנחנו כביכול יודעים, וזה דברים שאנחנו דיברנו עליהם גם בפרק שאנחנו צילמנו ביחד, זה לא תמיד מתחבר להחלטות. כשאתה שואל שאלה למתי את צריכה את הכסף, בסדר? ברזולוציה הכי נמוכה, כי הרי זה לא תהליך תכנון, זה לא סדרה של מפגשים, זה משהו קטן, נקודתית. והיא אומרת, אני לא צריכה את הכסף לטווח הקרוב, זה מבחינתי טווח רחוק. ואז אתה בא ואומר לה, לפעמים כל מה שצריך, היא יודעת את כל הרציונל, אבל היא צריכה שמישהו יבוא ויגיד לה, תקשיבי, זה בסדר. הכל בסדר. הכל בסדר, צאי לדרך. באמת זה בסדר. אתה רק מקבל, שאתה תקבל את הביטחון העצמי הזה, הרבה אנשים באים ויודעים, מדדים, ריבית דריבית, השקעות, כל הדברים האלה. לא צריך אותי בשביל זה. יש היום מה שנקרא תכנים בחינם בלי סוף, אבל אנשים עדיין לא משקיעים, זה בדיוק מה שאנחנו דיברנו עליו. ואני חושב שלפעמים כשאתה בא לבן אדם ואומר, תקשיב, זה בסדר, צא לדרך, הכל טוב. זה יכול להיות שזה יהיה, it's gonna be a bumpy ride, בסדר? אבל בטווח הארוך הכל בסדר. אתה מבין את ההיגיון, אתה מבין את הרציונל, מסבירים את זה ויוצאים לדרך. ואז כשיוצאים לדרך, אז יצאנו לדרך. עכשיו אנחנו כבר בדרך. נכנסת לפרויקט נדל"ן, בסדר? מהמם. אתה מסתדר. יהיו תקלות בדרך. נכון. זה לא יהיה חלק. תתכנן עד מחר. תתכנן עד נכון. מחר. יהיה לך תקלות. נכון. הכל בסדר. אתה תמצא משהו שלא בדקת. בסדר? תבדוק הכל. אתה תמצא משהו שלא בדקת. בסוף יהיה בסדר. צאי לדרך. רק צאי לדרך. ואנשים הרבה פעמים צריכים קצת את הדחיפה הזאת, ולפעמים זה צריך להיות דרך איש מקצוע. אבל ככה או ככה, הדבר הקטן הזה, הקפיצה הקטנה הזאת אל עבר לא יודע אם זה לא נודע נקרא לזה, היא משנה גורלות לדעתי. וזאת התחושה. זאת התחושה שאתה באמת יודע, וגם היא יודעת שהיא שינתה משהו בעתיד שלה, משהו קטן, בסדר? זו דוגמה קטנה למשהו קטן, בתהליכים יש דברים משמעותיים, אבל מספיק שאתה יודע שאתה מתחיל תהליך, אתה אומר, אוקיי, לא, עכשיו אני בתהליך, אני כבר, אוקיי, הייתה לי בעיה, היא כבר עכשיו, אנחנו עכשיו מטפלים בה כבר. לגמרי. זאת אומרת, אנחנו כבר בדרך. יצאת לדרך. כן. יצאת לדרך. כן. יצאת, פחדת לעשות, יש לפעמים דברים שאנחנו לא אוהבים לעשות, כמו משימות כאלה מעצבנות שאנחנו לא אוהבים לעשות, אבל אנחנו חייבים. וכשאנחנו מסיימים לעשות את המשימות האלה, אז יש לנו איזושהי תחושת סיפוק מסוימת. נכון. ולפעמים, אני גם אומר את זה על עצמי, יש משימות שאני לא אוהב לעשות, ואני דוחה אותם עד אין קץ.
יש לי, הפתרון שלי לזה, התחלתי להבין את זה בזמן האחרון, זה שצריך לעשות משימה אחת מגעילה, שאני שונא אחת ביום, אבל אחת. אחד ביום. כאילו אחת ביום, באמת, כי אם לא, אני לא עושה אף אחת חודש. נכון. את המגעילות האלה שאנחנו שונאים לגשת אליהן, וזה אחת מגעילה ביום, וזה איכשהו מקדם אותך עם המטרות נכון, שאתה נכון. פחות אוהב ואז אתה לעשות. יוצא לדרך, ואז, אתה יודע, כוח האנרציה מוביל אותך, ואתה במקום אחר. אני חושב שאתה צודק, כי זה אפילו היום בבוקר, ממש לפני שאנחנו מקליטים את הפרק הזה, אז הייתה לי פגישה עם אחד המשקיעים, שעשינו כבר פרויקט, והוא רוצה לעשות פרויקט נוסף, הוא היה ממש צריך שאני אבוא, הוא ידע הכל. כן. בחור מאוד מוכשר, מאוד איכותי, הוא יודע הכל, יש לו אקסלים מפה ועד הודעה חדשה, מדויקים להפליא, ואתה יודע, אתה תמיד אומר, נכון, יקרה משהו וזה, ובאמת, אבל הוא כן היה צריך שאני אבוא ואסתכל, ואגיד לו, אתה בסדר, אני מסתכל על הדברים, בוא ניקח באפרים, בוא נשחיר קצת את האקסלים, נשחיר, זה עדיין עובד, אתה בסדר. כן. אז, וזה עשה לו ממש טוב, להגיד, אוקיי, בסדר, עכשיו לא רק הוא רצה לעשות פרויקט נוסף, להמשיך, הוא בונה פורטפוליו של נכסים, מדהים. הוא גם ידע שזה מה שהוא רוצה לעשות, זה מה שהוא צריך לעשות, אבל הוא קיבל איזושהי חותמת, גושפנקה, או דעה, דחיפה קטנה. גיבוי. כן. רוח גבית תקרא לזה. אתה שם ואתה אומר כן. לו, יהיה בסדר. יכול להיות כן. שפספסתי משהו, ואתה תסתכל על זה, כן. ואתה, גם כשאתה אומר לו, הכל בסדר, אולי רק תסתכל ככה, כן. זה עולם ומלואו. ממש ככה. זה עולם ומלואו. זה מה שגורם לאנשים לישון בלילה או לא לישון בלילה. עכשיו אני אקח אותך על אותו משקל, אתה הלכת ועזבת, אוקיי? ועזבת את העבודה שלך. איך הייתה הרגשה באותו זמן כאילו התחלת לבנות משהו, בנית את העסק שלך, שהוא בנושא תכנון פיננסי, השקעות ודברים כאלה. פתאום עזבת, פתאום אמרת, אוקיי, אני מתפטר. שרפת ספינות, גשרים, איך שלא תקרא לזה. מה הרגשת? לקח אותך לאותו יום שם. באותו רגע שאתה יוצא, זה כזה קצת מתעתע, כי היה לי, מה שנקרא, תקופת סוג של מצנח זהב של איזה 9 חודשים, אז כאילו, זה לא יום אחד שהכל נגמר, אבל ביום הזה שהתקבלה ההחלטה, ויצאתי כאילו מהמשרד של הבעל הבית שלי, ואתה יוצא החוצה הביתה, אז יש בך חרדה מטורפת. למרות כאילו יש לי עכשיו עוד איזה חצי שנה, יותר מחצי שנה שאני עדיין יבוא, ועדיין יהיה אחראי, ועדיין כאילו יהיה בתוך הדבר הזה, אבל העובדה שזה סופי, זאת אומרת, שסיימתי סופית, ומה שנקרא, כבר לא ראיתי את המקום הזה, זה כבר לא הפחיד, כמו ביום שכאילו יצאתי מהמשרד ונסגרו העניינים, ועדיין הייתי לפני 9 חודשים של עדיין לתת תמיכה ולעבוד במקום בצורה כזאת או אחרת. זה לצאת החוצה כאילו אחר, כי אני לא הייתי עצמאי אף פעם, ואני לא גדלתי בבית של אנשים עצמאיים, וכאילו כביכול הייתי מאוד עצמאי בתוך העבודה שלי כשכיר, אבל זה לא באמת. אנחנו היום יודעים שההבדל בין להיות, זה לא באמת, זו תחושה אחרת לגמרי. ואני שמח שהיה לי כאילו את התקופה הזאת, שבאמת זה לא היה כאילו חד. לא היה קליר קאט, היה כאילו איזשהו תהליך. כן, אבל בהתחלה, הנסיעה הביתה ביום הזה הייתה מלאה בחרדה, ובפחדים, ובחששות, ובהרבה דברים שאתה לא יודע. זאת אומרת, היום אני מסתכל על דברים שאני יודע כעצמאי, כאילו מע"מ, דברים, הוצאות מוכרות, לא ידעתי את הדברים האלה כל כך. למרות שעבדתי הרבה עם עסקים, אבל לא בהיבט הזה. מעולם לא הוצאת חשבונית, אני תמיד אומר מעולם את לא זה ככה. הוצאתי חשבונית. כן. באותו זמן. כן, לגמרי. אז זה היה מלך חרדה, אבל כמו, אתה יודע, אני גיליתי בכלל בשנים האחרונות, עצם העובדה שאני פה, בסדר? אני פחות מרגיש בנוח מול מצלמה, אני פחות בן אדם שהוא ויראלי, ובכלל בשנתיים, 3 האחרונות, אני בכלל, מבחינתי, מאתגר את עצמי מבחינת דברים שהם לא נוחים לי, וכשאתה עושה את זה פעם ראשונה זה נורא קשה, ואחר כך זה כבר יותר קל. אתה מתרגל. אחר כך זה כבר יותר קל וזה יותר נוח, וזה כאילו, זה נותן לך ביטחון לעשות דברים אחרים, חדשים, שוב ושוב ושוב. עד לפני 3 שנים לא אהבתי להצטלם, לא עשיתי סרטונים, בטח לא התארחתי בפודקאסטים. מה שאתה מתחיל לעשות, אתה מתחיל לאט לאט להתרגל ולהגיד, אוקיי, מה קרה פה? אני ממש זוכר את היום שאני עזבתי את המקום העבודה שלי, כאילו, ואז כאילו, אוקיי, סיימנו, ואני כאילו, אוקיי, מה קרה פה הרגע? זאת אומרת, כאילו, אתה יודע, אתה מתכונן לזה חודשים, ואתה יודע שאתה רוצה, כאילו, יהיה בזמן ללכת וזה, ואתה יודע שזה הולך לבוא מתישהו וזה, וברגע שאתה עושה, אוקיי, כאילו, מה קורה עכשיו? נכון. ויש איזשהו שלב
שלמרות, אתה יודע, שהיה לי כאילו הזמנות קדימה, והכל היה בסדר, וכאילו, באמת, כאילו, הולך ללא נודע. השוק אהב אותי, הכל אהב אותי, אתה הולך העולם ללא אהב אותי. נודע. כן. זו תחושה של, אוקיי, מה יהיה? אני ממש זוכר שלקחתי את אח שלי, הוא העורך חשבון שלי בישראל, ולקחתי אותו לאיזו ארוחת ערב, ואמרתי לו, תקשיב, זה הולך לקרות, ואני כאילו, אתה יודע, אני כאילו אדם שתמיד משדר ביטחון לכולם וזה וזה וזה, והכל בסדר, אוקיי? השוק אוהב אותי, העולם אוהב אותי, לקוחות, הכל בסדר, אבל פתאום משהו, אתה מרגיש שמישהו מוציא לך את השטיח מתחת לרגליים, ולקחתי אותו, ואני זוכר שישבנו בארוחת ערב, וכאילו הסברתי לו, והוא אמר לי, אוקיי, טוב, אתה יודע, רואה חשבון, הוא אדם של מספרים, טוב, תראה לי מה מדובר, מה הסיפור, וזה וזה וזה. הוא מסתכל, וכאילו אומר, מה הבעיה? מה הבא? כאילו, זה הדבר הכי טוב שראיתי בחיים שלי, מה אתה רוצה? כאילו, הכל בסדר, זה, אף אחד לא מתחיל כאילו בצורה כזאת כמו שאתה מתחיל, כאילו, יש לך, אתה מטורף, הכל טוב, רוץ קדימה, הכל טוב, דיברתי איתו, נכון, בתוך הלילה, אתה צריך את זה, אתה צריך את בדיוק, אתה צריך מישהו שיגיד לך, הכל יהיה בסדר. הכל בסדר, במיוחד שזה העורך חשבון שלך, כן? כן, במיוחד שזה אח שלך. במיוחד שזה אח שלך, במיוחד שזה העורך חשבון שלך, כן, שהוא גם יגיד לך הפנים. וכן, אני זוכר, זה טלטלה. היום אתה עושה דברים, אני מרגיש שהם יותר מתוך, מהלקוחות שלך שבאים לתכנון פיננסי ודברים כאלה, זה יותר מתוך שליחות. ספר לי על איזשהו מקרה שככה עשית משהו, ואתה יודע שעשית משהו טוב בעולם. זאת אומרת, מלקוח או לקוחה או משפחה, שבאמת, אתה מרגיש שהשפעת עליהם, על המשפחה שלהם, על הכלכלה שלהם, על ההישגים שלהם, על הילדים שלהם, מישהו יש את הלקוחות שנכנסים לך הלב, אתה מכיר? אצלי כולם נכנסים עליהם, אבל... אז זה דווקא לא לאחרונה, זה דווקא לאחרונה. זאת אומרת, יש לי באמת את הזכות ואת הפריבילגיה, כל אחד זה סיפור אישי מאוד מיוחד, כל אחד והמסע שלו, אבל דוגמה מאוד קלאסית שלצערי הרב אני פוגש את זה לא מעט פעמים, אבל במקרה עכשיו אני זוכר את זה כי זה היה לא מזמן, אישה הגיעה אליי, אישה שהתגרשה לפני 2 בדרך כלל שמתגרשים, אז יש מה שנקרא חלוקת משאבים, זאת אומרת, גם אנשים שהם לא עשירים או משהו כזה, בסופו של דבר, אתה יודע, נגיד, הם קנו דירה, והדירה עלתה בערכה עם הזמן, והמשכנתה נשחקה, ואז פתאום הם מוכרים את הדירה ויש להם 1.5 מיליון שקל. כאילו, בחשבון בנק. זה לא אנשים עשירים, זה לא אנשים, זה אנשים אינטליגנטים, ספציפית עובדת משרד הביטחון, זאת אומרת, אישה מאוד מאוד אינטליגנטית, ברמה מאוד מאוד גבוהה, אבל אתה בחיים לא פוגש סכום כזה. כאילו, הם לא יודעים מה לעשות איתו. כן, רובנו לא פוגשים סכום הזה, ויש גם פנסיות שעושים חלוקת משאבים בפנסיות, איזון משאבים, סליחה. והיא במשך כמעט 2 לפני שהתחילה לעקוב אחריי, בסדר? הייתה עם קרוב ל2 מיליון שקל בחשבון בעובר ושב שלה. עכשיו, היא יודעת הכל, היא יודעת, כאילו, מה שנקרא, היא יודעת לדבר את כל עולם ההשקעות, יודעת לדבר עולם ההשקעות בשוק ההון, יודעת, היא הייתה לה דירת, עשתה עסקת נדל"ן בעבר, לא להשקעה, אבל היא עברה כבר איזושהי חוויה, חתמה עם עורך דין, לקחה משכנתה, אבל מה לעשות שבדינמיקה הזוגית שלהם, היא לא הייתה בצד הזה של השולחן, בעלה טיפל בכל, בסדר? וזה בסדר, כאילו, אני לא אומר את זה במובן השלילי של המילה, פשוט זה היה חלוקה מסוימת בבית. ולצערי זה קורה יותר מדי, ולצערי זה קורה יותר מדי עם נשים, שהן כאילו מרגישות, אני לא מבינה בזה, וסבבה, הבעלים מטפל בזה. החיים אומרים שלפחות במגזר הכללי, אנחנו קרוב ל-50% גירושים, בסדר? הסיכוי הוא די גבוה, שאת צריכה להבין דבר אחד או 2, כי את תצטרכי להתנהל פיננסית. יום אחד הנוח יהיה פחות נוח. כן, ואז 2 הכסף בעו"ש, 2 מיליון שקל, שרק אם היא הייתה שמה אותו בקרן כספית, היא הייתה עושה רק על הריבית, היא הייתה עושה איזה 100,000 שקל כל שנה, בסדר? כזה. לא מפסידה את האינפלציה. לא מפסידה כלום, כאילו, כזה, אתה מבין? אז היא הגיעה אליי, והיא חצי שנה עקבה אחריי. כאילו, לא עקבה אחריי סטוקינג, אלא עקבה אחריי ברשתות. כן, ברור. ועדיין לא קיבלה החלטה, זאת אומרת, היא ידעה, אני תמיד כבר אומר ידעה מה צריך לעשות, אבל היא עוד לא עשתה. כן, לצערי הרב, אנשים מגיעים אליי, אני חושב שאנשים צריכים להגיע אליי כי הם רוצים לקחת את עצמם קדימה, וזה מעולה, אבל אנשים בדרך כלל מגיעים כשיש להם בעיה. בעיה זה לא מינוס, בעיה זה יכול להיות הרבה כסף שהם יודעים שהם לא יודעים מה לעשות איתו, והם בחרדה על הדבר הזה. אז הם באים אליי שזה מספיק כואב להם. וכנראה הגיע הסף כאב שלה. והיא הגיעה אליי אחרי חצי שנה שהיא עקבה אחריי, ואמרת לי, אביעד, אני יודעת שאני צריכה להשקיע, אני יודעת במה אני צריכה להשקיע, ואני מפחדת, אני לא יודעת, אני מפחד לעשות טעויות, זה הכסף האחרון שלי במרכאות. הכסף האחרון שלך, בסדר? את אישה מוכשרת ומבריקה. ועשינו איזשהו תהליך.
ולונג סטורי שורט, זאת אומרת, אני מקצר את התהליך. בסופו של דבר, האישה הזאת, שהיה לה אפס מודעות פיננסית במערכת הזוגית שלה, ואפס החלטות פיננסיות פוסט מערכת הזוגית שלה, בסוף, בשורה התחתונה, אחרי תהליך, היא יוצאת עם תיק השקעות מכובד של כמה מאות אלפי שקלים, דירה להשקעה בישראל, עם משכנתה, בפוטנציאל התחדשות עירונית, בסדר? זאת אומרת, דירה ב5-10 שנים הקרובות תעשה, כנראה, לא רע, במקרה הגרוע, ובמקרה הטוב היא תעשה מעולה, והיא גם מחזיקה נדל"ן בארצות הברית, והיא בעיקר מרגישה שהיא שולטת, היא מבינה כל אחד מההשקעות, היא לא השקיעה ברמה של אביעד אמר לי, אז אני סומכת עליו, אני תמיד אומר, אז אתם צריכים להבין את מה שאתם עושים. אל תבוא חגורה לבנה, אני קורא לזה. בדיוק. אתם צריכים להבין את מה שאתם עושים. וואלה, זה לא מסובך. שום דבר לא מסובך. אם זה מסובך מדי, כנראה אתם לא צריכים להיות שם. היא מבינה מה היא עושה, והיא זזה. היא מתקדמת בקצב שלה, עם פיזור השקעות, ובעיקר יש לה את הביטחון. בסדר? היא יודעת לבוא, היא אומרת, אני מדברת על זה עם חברות. אם אני מדברת על זה עם חברות, אז אתה לא מדבר על משהו שאתה לא מרגיש איתו בנוח. אתה יודע להסביר את זה כמו ילד, כמו לילד. כי אתה מרגיש את זה בנוח. אתה לא, אם אתה עכשיו אני אגיד לך, בוא תסביר משהו שאתה פחות מרגיש איתו בנוח, אתה לא תלך תסביר את זה לחברים שלך, כי אתה לא רוצה לצאת טמבל. נכון. אבל אם אתה מרגיש בנוח לדבר על זה, לדבר על ההשקעה שלך בשוק ההון, להבין למה קנית דירה בהתחדשות עירונית, לא דירה חדשה, התחדשות עירונית, ואתה יודע להסביר את זה לאנשים, ואתה יודע להבין איזה השקעה עשית בארצות הברית, אתה יודע להסביר את זה, את הפחדים, את החששות, את ההתנגדויות, את הכל, את הסיכונים. למה עשיתי את זה גם? ולמה עשיתי את זה, ואיפה זה מתכתב, ואיפה זה מתכתב עם התוכנית ארוכת הטווח שלי. המסר פה הוא הרבה יותר חזק השקעתי טוב, השקעתי רע. זאת אומרת, אני חושב שאפילו מעבר להשקעות, היא השראה בעיניי. קיבלה. היא השראה בעיניי. היא השראה בעיניי. לקחת את המקום שהיא הייתה בו, ובתוך חודשיים להיות כאילו במקום. לי לקח שנים להגיע לזה. בעצמי עשיתי את זה לבד. לא היה לך אבל אביעד. לא היה לי אביעד, נכון. אז אתה שואל מה נכנס לי ללב, זה מה שנכנס לי ללב. אוקיי. אישה שכאילו בסופו של דבר, הסטטיסטיקה באה ומדברת, זה שנשים חיות יותר, מרוויחות 15% פחות מגברים, כן? הן פחות משקיעות. זה השורה התחתונה, זה הסטטיסטיקות. אגב, תקופה מאוד ארוכה אצלי, היו קצת יותר משקיעות ומשקיעים, וזה היה מדהים, זה מגמה שמאוד יפה לראות בשנים האחרונות, וזה דברים שהיום קצת יותר קורים. יכול להיות גם בגלל מקרים כאלה. אתה יודע למה? כי גברים לא אוהבים לבקש עזרה. ונשים כן. גברים לא אוהבים לבקש עזרה. אגו. קרא לזה שאתה רוצה. נשים מבקשות עזרה, שהן מבינות בעיה, הן יודעות לבקש עזרה. בגלל זה הן הרבה יותר טובות מאיתנו. הרבה יותר חכם. ברור, בגלל זה הן הרבה יותר טובות מאיתנו. בגלל זה הן יכולות להגיע הרבה יותר רחוק מאיתנו. כל מה שצריך זה ביטחון, ולהיות בפרונט של הדברים, ולדעת לבקש. זה נכון גם במשא ומתן מול מעסיק. למה שאני הייתי מנהל, בסדר? ועמדו שתי פונקציות מולי, גבר ואישה, לרעיון עבודה, למשרה, זאת אומרת, בן אדם שרוצה להתקבל לעבודה, או לדיון שכר. אני ממש הרגשתי, היא תדרוש פחות מהגבר. למה? כן. לא בקטע אני חושב שזה אפילו מוכח מחקרית, הדברים האלה. זה ממש ככה. זה צריך לשנות את זה. לגמרי. זה משתנה, לאט לאט, ממש לאט לאט. נכון, זה משתנה, ואני חושב שגם, זה צריך לבוא גם משתי הצדדים, דרך אגב, כאילו, אנחנו גם צריכים לעזור לזה לקרות, וגם מהצד שלהן, ככל שהן יודעות, הם גם... אלה סיפורים שכאילו אתה באמת, אתה מרגיש חלק מאיזושהי השפעה על משהו גדול יותר, בסדר? בסוף זה בן אדם אחד השפעת, אבל זה באמת מבחינתי השראה. אני בעיניים שלי, אני תמיד אומר שאני עושה לי טוב לקום הבוקר, של לדעת שהבן אדם מגיע מכאן לכאן, מאיפה שהוא רצה, ושהצלחתי להביא אותו לשם, כמובן, זה לא רק בגללי, זה כמו שהכוחה שלך הייתה, בדיוק, זה חלק מהמסע שלו, זה הרבה מאוד בזכותה. היא השראה, אמרתי, היא השראה, אני שותף למסע שלה, שותף יותר גדול, יותר קטן. רק עזרת לה להגיע לשם. כן, כן, שהיא תגדיר מי אני בתוך המסע שלה, אבל זה מסע שלה, לא שלי. אני שותף למסע, היא פשוט נתנה לי לעלות איתה לרכבת הרים הזאת. היא נתנה לי, אני לא... מדהים. זה ממש, זה דברים שממלאים אותנו ועושים טוב, ואני מאוד מתחבר לזה. תגיד, אני חושב שפעם דיברתי איתך על זה שהרבה, לא יודע אם הרבה, אבל חלק מהמתכננים הפיננסיים שנפגשתי איתם, לא תמיד מתחברים לנדל"ן. ולפעמים יצא לי ממש שיחות עם מתכננים פיננסיים, שאני מדבר איתם על נדל"ן, כזה או אחר, והם פתאום יושבים לו נוח בכיסא. בארץ או בחו"ל או בכלל?
בחול עוד יותר. בחול זה בכלל... בחול עוד יותר כן. עושה לו טוב. לא כולם, לחלקם יש כאלה גם. זה גם לא אומר שהם טובים או יותר או פחות, אני אומר שלא כולם, אבל כן ראיתי שזה כאילו התחושה חוזר שלך כמו הייתה. שאם, כן, שאם זה לא כאילו מדדים ובורסות, ואתה יודע, קופות, קרנות השתלמות עם הטבות רווחי הון ודברים כאלה, אז משהו לא עובד, ופתאום אני רואה שלחלקם ישבו לא בנוח בכיסא. מרגיש לי שאתה קצת שונה מחלק המתכננים הפיננסיים. איך בכלל הגעת לנדל"ן, כאילו, למה אתה רואה את הדברים אחרת מהם? אז קודם כל, אני מסכים איתך, כי העולם הישן של מתכננים פיננסיים נולד בעצם מתוך הבנקים ומנהלי ההשקעות, ובדרך כלל ההשקעות בתוך העולמות האלה, הם היו עולמות של שוק ההון. זאת אומרת, המתכננים פיננסיים המקוריים והוותיקים הם אנשי שוק ההון כהגדרה. וזה המוצרים שהם הבינו בהם, וזה מה שאפשרו להם למכור, והם גם לא היו עצמאים בכלל, הם לא היו עצמאים, הם היו כאילו עובדים בתוך איזשהו גופים מסוימים. קראו להם מנהלי תיקים אפילו. שגם לזה היה נכון. רישיון, והקורסים, והדברים מאוד מאוד... נכון, ומישהו שהוא לאט לאט התפתח גם בתוך העולם הזה, ורצה לקחת את זה לצד עצמאים, הוא עדיין היה בתוך העולם של שוק ההון. בסדר? הוא עדיין היה כפוף לעולם של שוק ההון. אני חושב שמתכננים פיננסיים חדשים מתחילים כאילו, מה שנקרא, באמת לממש לדעתי את החזון שלי של תכנון פיננסי, זה באמת לתת שירות הוליסטי וניטרלי, ולא להסתכל על זה יותר טוב מזה, אלא איך יש לנו בעצם כלים לבנות את התוכנית בעצם. הכל בעצם כלים, הרי זה לא משנה השקעה בחו"ל, בישראל, בשוק ההון, הכל בעצם השקעה היא כלי להגיע למטרה, היא לא המטרה עצמה. אתה לא קונה בית להשקעה, זה לא המטרה שלך. המטרה שלך זה להגדיל את ההון, המטרה שלך זה אולי לייצר תזרים, המטרה שלך זה להגיע ל-1, 2, 3. אני באופן, אני לא יודע להסביר אם יש לי איזושהי חיבה מסוימת, יש לי חיבה לנדל"ן, אז אני תמיד, אני מספר סיפור מצחיק, שאני בטוח שאתה הפוך ממני בדבר הזה, כי אני אסביר, כי כשאני נוסע, נגיד, יש לי עוד שבוע וחצי, אני נוסע לארצות הברית, אז אני נורא מתרגש מהנסיעה הזאת. זה שבירת שגרה, זה נחמד, זה לראות כאילו שותפים, חברים, עובדים, אנשים שאני כאילו עובד איתם, וזה שבירת שגרה מהשוטף שלנו. ואז אני מגיע לשם, ואחרי 3 ימים אני רוצה הביתה. בסדר? כן, זה מוכר. כי כמה אני כבר יכול לראות אותו דבר והכל. ואז הגעתי, אמרתי, למה זה קורה? זאת אומרת, אני לא שונא את העשייה הזאת, אני אוהב את העשייה הזאת מאוד, אני נהנה מזה. אני בכלל, החיבה שלי זה לעולם המימון. בסדר? ונדל"ן זה פשוט כאילו הקרקע הכי יעילה והכי נוחה שעולם המימון משחק בה לצורך העניין. אני תמיד בסופו של דבר אמרתי, מה משרת אותי? זאת אומרת, לכל מכשיר השקעה יש יתרון ויש לו חיסרון. ואני צריך לדעת מה היתרון של כל דבר בשביל להגיע למטרות שלי. יש לי מטרות אישיות שאני רוצה להגיע אליהן בגיל מסוים. אני מאוד מאוד מעודד לקוחות שלי ומשקיע בזה הרבה זמן ואנרגיה. בשביל להגדיר איתם את המטרות והיעדים האישיים שלהם, ואז משם אנחנו בונים איזושהי מטריצה לאיך אנחנו עושים את זה, ואני ניטרלי, אני אדיש. אני אדיש. אם זה שוק ההון, אם זה נדל"ן בארץ, אם זה נדל"ן בחו"ל, אני יודע לדבר על היתרונות וחסרונות של כל דבר. אני מרגיש מאוד בנוח עם כל אחד מהשיחות. אם אתה תראה אותי, למשל, מדבר ברשתות, אתה תשמע אותי מדבר הרבה על שוק ההון, אבל אתה יודע, מעולה, את מה אני עושה. זאת אומרת, אי אפשר להתבלבל שאני לא עושה נדל"ן, בסדר? אנחנו אולי נדבר על זה בפרק, אבל... אני חושב שאתה גם קצת עושה נדל"ן. קצת עושה נדל"ן, כן. אולי לא, א' כל לעצמך לביתך גם, וגם נכון. אתה עושה דברים מאוד מעניינים. נכון. אני קצת רואה את זה, אני אומר את זה כמחמאה, שאתה יודע גם לעשות נדל"ן. זאת אומרת, ואני אומר את זה כדבר טוב. אז אני באמת אומר, אני באמת מסתכל על דברים בצורה כאילו ניטרלית לגמרי. בסוף הכל משרת להגיע למטרה. יש אנשים שרוצים לפתח איזשהו תיק נכסים, בשביל לייצר איזושהי הכנסה נוספת, איזושהי הכנסה מהשקעות, אז יש דרך יעילה לעשות את זה דרך נדל"ן. שוק ההון בדרך כלל פחות יעיל בדברים האלה, בגלל היבטים של מיסוי. אני חושב שלי לצמיחה הונית, לאורך זמן, אם יש לבן את הסבלנות, והוא באמת רוצה פסיביות, אז כנראה ששוק ההון יותר ישרת אותו, וזה בעיקר לראות מה הבן אדם צריך, ומה האופי של הבן אדם, וזה השקעה, הוא ישן איתה טוב בלילה, אחרי שהוא מבין את כל הנתונים, ולעשות את ההתאמה, ואם זה נדל"ן או לא, או שוק ההון, אני גם אומר, הדברים שאני עושה, לאו דווקא מתאימים לכל אחד. הדברים שאתה עושה, לאו דווקא מתאימים לכל אחד. התפקיד שלי זה לבוא ולהתאים להם את זה בעצם. אז כן, אני מסכים איתך כן, יש התפתחות מאוד גדולה, אני יכול להגיד לך שהמון מתכננים פיננסיים, שאני מאוד מעריך אותם, הם מדברים על נדל"ן, בסדר? הם מדברים על נדל"ן בעיקר בישראל, אבל... זאת המגמה הזו מתחילה, אתה מרגיש שמתחילה להשתנות? כן ולא, כי מצד אחד אני שומע אותם מדברים על נדל"ן בישראל, כי יש לזה הרבה יתרונות,
אבל מי שלא בסופו של דבר, במיוחד בהשקעות, מי שלא התנסה בדברים מסוימים, בסדר? באופן טבעי קשה לו לדבר עליהם בביטחון. אז במקרה הטוב הוא לא ידבר עליהם בביטחון, שזה סבבה. אתה לא יכול לדבר על משהו שאין לך התנסות בו. במקרה הרע אתה מייצר איזה סוג של אנטי מסוים, ואז הנרטיב הוא סיכון, בסדר? כי אם אני לא מבין בזה, ואין לי ניסיון בזה, אז אני מגדיר את זה כסיכון, כי אני לא יודע. אז עבורי זה סיכון, כי אני לא יודע, וזה פייר. אבל אז בעצם אתה מונע המון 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 ידע ואפשרויות מלקוחות. אז אני חושב שפשוט כל מתכנן פיננסי הוא בסופו של דבר בן אדם, בהתנסות אישית שלו. אוקיי. ואם מישהו למשל עשה כמה עסקאות טובות של נדל"ן בישראל כמתכנן פיננסי, הוא כנראה ידבר על זה בצורה, יהיה לו יותר נוח לדבר על זה. מרגיש יותר שולט בחומר. נכון. אז להגיד לך, כן, אני חושב שיש איזשהו פער מסוים אצל מתכננים פיננסיים בדברים שהם יותר אלטרנטיביים, והם לא הדברים המסורתיים, שזה שוק ההון ונדל"ן בישראל, אבל כן אני מזהה איזשהו דווקא מאוד מתחבר למה שאמרת בהיבט של שוק ההון, זה הבסיס היה של מתכננים פיננסיים, היום קצת מדברים יותר על נדל"ן בישראל, אבל בדרך כלל בזה זה נגמר, לצערי. אוקיי. אתה התחלת בעצם את המסע הנדל"ני שלך כאן בישראל. כן, לגמרי. איך זה היה? ספר קצת. אז בהתחלה, בלי יותר מדי מודעות, היה קצת כסף פנוי, קניתי דירה בישראל. בטעות. כן, בטעות. טעות טובה. כן, קניתי דירה בישראל, ואז עוד היה תקופה נחמדה ויפה שהמס רכישה היה נמוך, כן. והיה אפשר למנף מדירה לדירה, אז הצלחתי קצת להשיג הון עצמי, קצת להגדיל משכנתה ולקנות עוד דירה. זאת אומרת, חיית בדירת מגורים? בהתחלה גרתי בדירת מגורים, היום אני כבר חי בשכירות. יש פה איזה, אתה יודע, יש דיבייט מאוד גדול בנושא הזה כן, של איך לגור, נגיע לזה. אפשר לדבר על זה. נגיע לזה. אז גרתי בדירת מגורים, בשלב מסוים עברתי שכירות, אבל בגדול היה לי דירת מגורים, קניתי דירה להשקעה, ואז עוד דירה להשקעה, ואז כבר לא גרתי בדירת מגורים, ומינפתי מדירה אחת לדירה אחרת. עשיתי כל מיני דברים שהם פחות לבן אדם הסביר, מה שנקרא, והרגיל. כי זה לא נוח. מה? כי זה לפעמים לא נוח. כן, לגור בשכירות, ולא תמיד זה נוח לכולם. מה שאני עשיתי זה מסע שהוא לאו דווקא נוח לכולם, אבל גם העסקאות שאני עשיתי, בלי קשר אם העסקאות שקניתי היו טובות או לא טובות, אלא הצורה שעשיתי ברמה מימונית, זאת אומרת, למנף מנכס אחד, לקנות דירה ב-100% מימון, זה משהו שבתקופה אחרת היה יותר אפשרי, זאת אומרת, היום לא הייתי עושה את זה. זה לא שאני כזה חכם גדול. יש יותר רגולציות, יותר מגבלות. יש רגולציה, ריבית יותר גבוהה, התזרים שלך יש לי מדי, all of the above, מה שנקרא. אוקיי. שזה לא כזה רע, אפשר לדבר על זה קצת. התזרים שלי זה לא כזה רע, אתה גם מחזיר חלק מהקרן, זה לא כזה תמיד כזה רע. אז הגעתי לאיזושהי החזקה של 3 דירות, ואז שרציתי לדעת, אוקיי, מה הלאה? היה מס רכישה, אתה צריך מחירים גבוהים, זה אומר שאתה צריך להביא מלא הון עצמי, כי המינוף הוא מוגבל. אז בנקודה הזאת אמרתי, אוקיי, יש לי כסף פנוי, ואז אני הבנתי מס רכישה, ואז הבנתי רק 50% משכנתה. אתה יודע שהמס הרכישה שלך הוא בערך כמו לקנות בית שלם בארצות הברית או משהו. ואז משם הבנתי, אוקיי, רק 50% מימון, אז אני צריך להשכיב ערימות של כסף בשביל עסקה נוספת, ונתקעתי, כאילו בגדול נתקעתי, זאת אומרת, לא היה איך להמשיך. ומפה מה שזה הוביל אותי, אז זה הוביל אותי, כאילו, אני גרתי בארצות הברית 1.5 שנה, שהייתי צעיר, והתרבות האמריקאית, גם עבדתי הרבה בתור הייטקיסט עם ארצות הברית, זאת אומרת, התרבות האמריקאית, אני מכיר אותה, אז באופן טבעי הלכתי לשם, בחנתי דברים אחרים, אבל הכל היה נראה לי כזה פחות רגולציה, פחות שקיפות, כאילו מאוד נראה טוב, אבל הנייר, אבל מפחיד כזה, פחות שליטה, פחות חוקים, לא יודע, הכל כזה, שכונה קצת, לא יודע, דברים כאלה, הכל כזה נראה לי חפרי. זה קטע, שים לב כמה חוסר ידע, כמה חוסר ידע יכול להוביל לפחדים, כי אתה מדבר על השוק הכי שקוף בעולם בערך. נכון. יש המון יתרונות והמון חסרונות, כן, אבל... אתה מדבר על ארצות הברית. כן. לא, אני אומר שחיפשתי אלטרנטיבות שהן לא ארצות הברית, אז הרגשתי כאילו, אמרתי, אוקיי, קשה לי להשיג את המידע, אין לי שליטה, הרגולציה לא משהו והכל. ודווקא בארצות הברית, מצאתי את כל המענה הזה, אבל עדיין הרגשתי כאילו פער מאוד משמעותי, בללכת ולעשות את המהלך,
אז עשיתי פרויקט X, שאתה בטח אוקיי. מכיר את זה. מכיר, שמעתי, כן, לא... כן, זו תוכנית הכשרה ליזמים בגדול, לנדל"ן בארצות הברית, שבעיקר זה שחרר לי המון מעצורים מנטליים ונתן לי קצת ידע, וגרם לי לעשות את העסקה הראשונה. אתה יודע שגם שאני מלמד, מהמם. יש המון, לדעתי, משקל מאוד גדול להתפתחות המנטלית מנטלית, שלך. בטח. ויש ממש שיעורים שאני היום עושה, אמ, בהתחלה יותר של הדברים של ברגע שאתה משחרר מחסומים מהמם. מחשבתיים, רגשיים, ממש, כשאנחנו עובדים על ההתפתחות המנטלית, זה לוקח אותך עשרות מונים, כאילו, קדימה, זה ממש ממש חשוב, מה שאמרת עכשיו. לעשות ריצ'רד למתווכים פתאום. לעשות אפילו הכי פשוט, שלום, כן, קוראים לי אביעד, אני כן, רוצה לקנות השנה אני של משקיע, 3 בתים, כן, ככה וככה. אני משקיע בזה, אני רוצה נכון. כאילו לעשות את הריצ'אוט הראשוני, את הנגישות הראשונה, לחפש קבלנים, דברים כאלה. נכון. זה לא אומר שהכל מצליח, אבל זה אומר שאתה עושה את הדרך ואתה מתחיל לפתור בעיות בדרך. אני היום, כשאני מחנך נגיד את הילדים שלי, אני אומר, זה בסדר לגשת לאנשים זרים ברחוב, איתי, אבל, ולשאול אותם משהו. זה נכון. בסדר לגשת למוכר בחנות, יש תיגש. משהו, יש סרט שזה סרט די טוב, כאילו, של מט דיימונד, שנקרא The Martian, שהוא ננטש במאדים, בסדר? אוקיי. long story short, הסרט הזה זה סרט די מעניין, ומבחינה חברתית, לראות איך הוא מסתדר לבד, אבל בסוף הוא אומר משפט נורא יפה, שזה כאילו משהו שהוא מוביל אותי בדרך היזמית שלי. הוא אומר לי כזה דבר, הוא אומר בסוף, הוא מדבר לסטודנטים, והוא אומר להם, אם תטוסו לחלל, כאילו זה סטודנטים, זה אסטרונאוטים, בוודאות דברים ישתבשו, ואתם תהיו בסכנת מוות. בוודאות, 100% יקרה דברים רעים. אתם יכולים לוותר, בסדר? או שאתם יכולים לגשת לעבודה. ואז תפתרו בעיה אחת. רק בעיה אחת. ואז אחרי שסיימתם לפתור את הבעיה הזאת, תפתרו את הבעיה הבאה. ואז את הבעיה אחריה. ואם תפתרו מספיק בעיות, אתם תגיעו הביתה. בסדר? מדהים. זאת אומרת, אתה לא תגיע הביתה, אל תחשוב איך להגיע הביתה, כי זה רחוק לך מדי. תפתור בעיה קטנה, תפתור מה אני צריך לאכול, אחר כך תפתור את זה. בסוף אתה תגיע הביתה. וזה בדיוק הפואנטה. זאת אומרת, אתה מכניס את עצמך לתוך סיטואציה מסוימת, ממקום של ידע, ואתה מתמודד. ואתה מתמודד תוך כדי תנועה. אז משם באמת התחלתי כאילו בעצם לקנות נכסים. בהתחלה הייתי עושה פליפים, אחר כך עברתי היו עסקאות שהרווחתי, היו עסקאות שהפסדתי, היו עסקאות שהיה תיקו, היה הכל מהכל, באמת, סיפורי. עשית עסקת פליפ והפסדת כסף? כן. אתה יודע, תמיד זה, כן. יש המון כן. משקיעים לפעמים באים אליי, מדברים איתי, אפילו אתמול בא אליי, אולי נעשה פליפ. כאילו, אוקיי, רגע, שנייה. והכל דובונה אכפת לי, והכסף זורם. בדיוק, ממש ככה. אז אתה יודע, יש לי... זה מצחיק, אני לא שמח שהפסדת כסף בפליפ, לא, אני אבל אני שמח. שמח כאילו שציינת את זה עכשיו, כי לפעמים, כן, אנשים לא מבינים שבצורה של פליפים, יש גם סיכון מסוים. וזה חלק ממה זה לא סיכון מסוים, יש סיכון קיצוני, ויש פה חסרונות מיסוי, ויש פה 1,001 פרמטרים, ויש לי, כמו שיש לך, בסדר? צלקות, ומגיע לנו בפעמים מכל הצפרדעים שנשקנו, מהטעויות שעשינו, בסדר? ומהדברים שעשינו בדיוק כמו שצריך, אבל הם השתבשו בדיוק כמו שלא צריך לקרות, וקבלנים שנטשו, הכל מהכל, יש לי באמת... סיפורים על סיפורים. אף אחד לא יכול לספר לי חרטות על השקעות פסיביות והכל סבבה, מה שנקרא, באמת, אני כאילו, זה פרק שלם. מדהים. אבל בגדול, זה חלק מהמסע, חלק מהדרך. זאת אומרת, זה חלק מהמסע שלנו, כמו שבשוק ההון התנודתיות היא חלק ממסע הצמיחה שלך בשוק ההון, אז בנדל"ן, כיזם אני אומר, או כמשקיע שרוצה להיות קצת יותר אקטיבי, זה חלק מהמסע, וזה גם עזר לי להגיע לאן שאני מגיע היום, לא רק בהיבט הנדל"ני בארצות הברית, או באופן כללי, אלא כלי כיזם באופן כללי, שהיום יש לו כמה פעילויות וכמה חברות שמתעסקות בתחומים שונים. איך כאילו מתמודדים עם שינויים? אתה יודע, אתה יכול לבוא ללקוח שמפחד לשים כסף בפקם. ואתה יושב פה ומספר לי שיש לקוחות שיש להם 2 מיליון שקל בחשבון לצורך העניין, וחודשיים אחרי זה הם גם השקיעו בארצות הברית. איך עושים את השינוי המחשבתי, את המעבר? זאת אומרת, זה לקחת בן אדם ממקום מאוד מאוד מסוים למקום מאוד מאוד מסוים אחר.
איך עושים את הדבר הזה? כי... cut the bullshit. זה cut the bullshit, פשוט מאוד. אתה בא ואומר, תקשיב, אוקיי. אין דבר כזה השקעות פסיביות, בסדר? אין דבר כזה, מה שנקרא, הכנסה פסיבית, בסדר? יש דרך שאתה צריך לעשות, ואתה צריך למצוא את ההשקעה, לא השקעה טובה או השקעה רעה, כי על הנייר, הכל סבבה. על הנייר הכל נראה בסדר, על האקסל אוכל הכל, לא משנה כמה פרמטרים אתה תשים עליו, בסדר? האקסל לא רלוונטי. טוב, שם מה שאתה רוצה. תחשוב שם מה שאתה רוצה, גם אם אתה אגב ממקום טוב. אנחנו לא יודעים כמה הערך יעלה. אנחנו יכולים לשער מה הסחירות תהיה, אבל אנחנו לא יודעים כמה תיקונים יהיו לנו בדרך, מה שעלול לפגוע לנו בסחירות. אנחנו לא יודעים אם פרופרטי טקס או המיסים פתאום יעלו, או המחירי ביטוח יעלו. אנחנו יכולים לשער עד מחר. מה שאתה צריך לבוא ולחשוב... גם מה היא שהיא די יורדת לאחרונה. נכון, אז אני אומר, לא, הכל יכול לקרות. אני אומר שמה שאתה יכול לתכנן זה מה ההשקעה שמתאימה לך. אם אתה רוצה השקעה, אם חשוב לך האקטיביות וחשוב לך השליטה, אם אנחנו לוקחים את העולם שלנו, את העולם של החזקת נכסים בארצות הברית, אם חשובה לך השליטה, בסדר? אבל אתה מבין מנגד שפסיבי זה לא, וזה חשוב מאוד להבין את זה, אבל חשובה לך השליטה, והמחיר שאתה משלם על השליטה שאתה רוצה, זה שזה לא פסיבי, אחלה. אם אתה רוצה השקעה פסיבית, אתה צריך להבין שאתה צריך לוותר על השליטה, ואז יש אלטרנטיבות אחרות. אפס שליטה. אפילו אחד מהפרקים קראתי לזה. אפס שליטה. אפס שליטה. זה יכול להיות, אגב, אתה יכול להגיד, יכול להיות שזה לא מתאים לי בכלל. יכול להיות שהפסיביות חשובה לי, אני מוכן לוותר על שליטה, בסדר? יכול להיות שההשקעה הזאת בארצות הברית פחות מתאימה לך, אתה יכול לדבר על קרנות, אתה יכול לדבר על השקעה בשוק ההון, בסדר? שהיא כאילו פסיבית, אבל הכל יכול לקרות, אתה מבין את העקרונות. אתה צריך להבין איזה השקעה מתאימה לאופי שלך. כי זה לא ששוק ההון יעשה יותר טוב בנדל"ן בישראל, או יותר בנדל"ן בחו"ל. אתה יודע, אני יכול להתפלפל על זה עד מחר. אפשר לריב על זה 3 שעות. כן מינפתי, לא מינפתי, כן עלה, לא עלה, שכירות, אבל גם פה אפשר למנף, גם פה זה, ותמיד יש את הוויכוחים האלה. הכל אותו דבר. אני אומר, הכל אותו דבר. הכל אותו דבר. אם אתה עושה נדל"ן, כנראה שאתה יכול לעשות תשואה יותר גבוהה אם אתה ממנף, בסדר? אבל מינוף זה סיכון. ואם זה שוק ההון, אז בטווח הארוך זה מאוד מתגמל אותך, אבל בטווח הקצר אתה גם יכול להפסיד כסף. אז בסופו של דבר, כל הוויכוחים האלה, בסופו של דבר, זה מה ההשקעה שמתאימה לי. בסוף, הכל אותו דבר. על הנייר, לפחות, הכל אותו דבר. ברגע שאתה מבין מה מתאים לי, ומה היכולת שלך, ומה הסבילות שלך לסיכון שאתה נוטל, ומתוך איזשהו עיקרון של פיזור סיכונים, בסדר? כי אתה לא רוצה, סבבה, אני מרגיש בנוח עם שוק ההון, אז אני אשים את כל הכסף שלי בשוק ההון. לא, זה גם לא טוב. כי אז יש לך חשיפה למכשיר השקעה אחד. אז כשאתה מבין את כל אבל למה זה לא טוב? אני יכול לפזר את זה. נכון, אבל... אתה יודע, אג"חים, כספיות... מעולה. מדדים, מדדים עולמיים. אם אני משקיע במדד עולמי, והשוק בארצות הברית יורד, אז גם המדד העולמי יורד. מדד העולמי, לצורך העניין שכביכול הוא מדד עולמי ולא קשור רק לארצות הברית, הולך בקורלציה מושלמת ל-S&P 500, והולך בקורלציה מושלמת לנאסד"ק, שזה בכלל מדע טכנולוגי. כן, אבל אפשר גם להיחשף לעוד אפיקים, לא, אנרגיה מתחדשת. לגמרי, לגמרי. לא, אין לי מושג. לגמרי, ואני אומר, בסופו של דבר, שוק המניות, בסופו של דבר, זה לא שיש לך, ברוב המקרים, מדדים, כל הכלכלה העולמית הולכת ככה, ויש מדד ספציפי שהולך ככה או הפוך. זאת אומרת שיש משהו, כשזה אדום, זה אדום. כשאדום זה אדום. כשיורד גשם, כולם נרטבים. שטראמפ עכשיו צעק מכסים במרץ, הכל ירד. מה קשור המכסים של טראמפ למה שקורה בצרפת בכלל? בגדול לא יותר מדי. שהיה מדד הסאב פריים במשבר נדל"ן בכלל, המשבר הסאב פריים ב-2008, זה בכלל משבר נדל"ן. שוק המניות קרס. אפילו ישראלי. נכון, נכון, וזה לא קשור. פתאום הריבית פה ירדה. נכון, ושוק הנדל"ן בישראל היה יציב. יש קורלציה לדברים, לא תמיד זה בדיוק אותו דבר, אבל יש קורלציה לדברים. אז אני אומר, מה שחשוב זה להבין, קודם כל מה המטרות והיעדים, משם לגזור איזה סוג השקעות מתאימות לי, להבין כל דבר, מי אני בתור משקיע, פסיבי, אקטיבי, שליטה, לא שליטה, ולצאת הדרך עם הדבר הזה. ושאתה מתאים לעצמך השקעה שמתאימה לך, וואלה, אתה גם תתמודד עם זה יותר טוב, גם בתקופות הפחות כיפיות, שנוטים לא לדבר עליהן. אני חושב לפעמים באים עליי, משקיעים, דיברנו על זה קודם, אני רוצה לעשות פליפ. כן. אז אני שואל ישר, מה אתה שואל ישר? אני יותר אומר, למה? בדיוק, אני גם אומר, למה? למה? אני רוצה להרוויח כסף. זה בדיוק, למה?
זה למה. זה לא, אני אגדיל את ההון, אני קרש קפיצה, אנשים שומעים ברשתות הרבה מאוד דברים, אני אגדיל את ההון, ואז יהיה לי, אתה יודע, יש כל מיני מושגים, דירות מקפצה, אני שומע כל דברים ברשתות, כל מיני דברים כאלה, ובאמת השאלה הראשונה שאני גם שואל, זה בדיוק כמו שאתה אמרת, למה? כאילו, לא יודע טוב או רע, למה? מה זה נותן? לאן זה לוקח אותך? לאיפה אתה רוצה להגיע? לא יודע. אנשים מחפשים קיצורי דרך. כן. אנשים, יש פה תרבות של פומו, בסדר? בהמון המון המון דברים. בוא רגע סטיגמות, בסדר? נשבור סטיגמות. אין ניצחונות מהירים. יכול להיות שיש ניצחונות מהירים, אבל זה מגיע עם סיכון אדיר. ולפעמים צריך להבין, אין בעיה, אתה רוצה לעשות משהו שיכול להקפיץ אותך, לעשות לך קיצורי דרך, אני לא אומר שזה לא קיים. אני אומר שצריך להבין שזה מגיע עם סיכון אדיר, וצריך להבין מה הסיכון הזה, ואז תקבל את ההחלטה. הרבה פעמים אנשים באים ואומרים, אוקיי, את נתת דוגמה כפליפ. פליפ זה השקעה עם רמת סיכון קיצונית. אתה השקעה יכול להפסיד את כל הכסף שלך. זה יכול לקרות. זה יכול לקרות. כן. זה יכול לקרות. אז יש לך פוטנציאל, אפסייד, אתה גם יכול למנף פליפ. יש לך אפסייד משמעותי, ואפשר לעשות הרבה מאוד כסף. אני עשיתי הרבה מאוד כסף מפליפ, בסדר? ודווקא בפליפ הראשון, שאני מאוד הרווחתי כסף, זה היה הדבר הכי נורא. מזל של מתחילים, זה... כן, והרגשתי שאני... מלך העולם. פיצחתי את השיטה. כן. ואתה מקבל שיעור בצניעות נורא מהר, וכשזה קורה זה נורא כואב, אבל... ואז אתה מבין את הסיכון. אני לא רוצה שאנשים יחוו את הסיכון הזה, אני רוצה שהם יבינו את הסיכון, ואם הם רוצים לעשות את זה עדיין, אני אומר את זה הרבה ללקוחות שלי, אחרי שאתה מבין, לאו דווקא בפליפים, אחרי שאתה מבין את הסיכון ואת ההשקעה, אני הראשון שיבוא ויחבק אותך. כי אתה מחליט החלטה של ילד גדול. זו החלטה שלך, לא שלי. כשאנחנו מדברים על פליפים, יש כל כך הרבה דברים, ספציפית, אם לקחנו רגע פליפ, כל כך הרבה דברים שצריכים לעשות נכון. רגע, להשתבש זה כן, חכה, אני אמרתי לעשות נכון. יכולים להשתבש. שיכולים להשתבש, כן, אבל אני אומר עוד בהתחלה שכל כך הרבה דברים שצריך לעשות נכון, זה אם זה המחירים של לקנות את הדבר הזה בצורה נכונה, ואם זה לשפץ ולא להתפתות ולשפץ עוד ועוד, רגע, גם את זה וגם את זה וגם את זה, ולהבין שלא כל כסף שתשקיע בהכרח יחזור אליך, ויכול להיות שבתקופת הפליפ גם השוק יזוז לך, פתאום ירד לך, או יעלה, או דברים כאלה. כל כך הרבה דברים יכולים להשתבש בפליפ, ואתה פותח את הקירות, אתה מגלה דברים, אתה מיליון דברים, ולא בטוח שתמכור במחיר, יש המון המון דברים. אני לאו דווקא אומר שלא, יש אנשים שעושים את זה מצוין, אבל... היום פחות מבעבר. אני לא יודע, אני פחות סופר, אבל כאילו... לא, היום אני אומר, לא, היום כי אני מסתכל על יזמים שפעם היו עושים, יזמים שהיו עושים מאות פליפים בשנה. זאת אומרת, אנשים בסקיילים גדולים מאוד, לא ישראלים. היום אומרים שהשוק, בגלל שיש הרבה יותר זמן למכור נכסים עומדים בשוק יותר זמן בשביל למכור אותם. קודם כל הם עושים הרבה פחות, והמון פליפרים יצאו מהמשחק. מעניין. שוב, יכול להיות שזה ישתנה, אבל זה עדיין לא משנה. זה עדיין השקעה שרמת הסיכון שלהם מאוד מאוד גבוהה. לא סתם יש פוטנציאל מאוד גבוה. יש קורלציה בכל השקעה בעולם, בין תשואה לסיכון. אין ארוחות חינם. נכון. אין ארוחות חינם, שלא יספרו סיפורים, אין ניצחונות מהירים בלי סיכונים אדירים. בסדר? אנחנו לא שם. אנחנו, אני אומר לך, יש לי סיפורי הצלחה אישיים שלי, ויש לי סיפורי כישלונות מפוארים. נכון. בסדר? גם ההצלחה מבחינתי, זה סוג של איזשהו, אני לא אגיד שזה מזל, אבל זה הצלחה שהגיעה עם סיכון אדיר. אתה יודע, היום אני עובד בשוק שבית טוב, באזור טוב, במחיר טוב, יש לו זמן מדף של 3 ימים, אפילו קצת פחות, 1.5 ימים. לסחירות? להשכרה כאילו. לא, אפילו זמן מדף של בית טוב, באזור טוב, במחיר טוב. שאתה קונה אותו. כן, 3 ימים הוא לא שם, הוא לא בשוק. אני מציע הצעה יום שישי, שבת בערב כבר, אתה יודע, בואו, חבר'ה, תסגרו את הסיפור, יש לי מה שאני רוצה ביד. highest and best offers, please, עד 9 בבוקר, יום שבת, אתה יודע, מה, רגע, בית 5 שעות בשוק. ואתה מדבר איתי על אנשים שפתאום רוצים למכור פליפ בטופ דולר, אתה יודע, כאילו, כמה שיותר למעלה, ולעשות הכי הרבה רווח, זה לוקח זמן, וזה כל כך מתחבר עם הדברים. יכול להיות שזה יעבוד, יש אנשים שעושים את זה טוב, אני גם מכיר כמה אנשים שעושים את זה טוב, אבל צריך לדעת לעשות את זה טוב כמו שצריך. אנחנו מכירים את אותם אנשים שעושים את זה טוב, ובאמת, גם הם אומרים שזה לא פשוט. זה לא פשוט. כשזה עובד, איזה יופי. כשזה לא עובד, כן, זה, העסקה הזאת פחות הלכה לי, וזה נכון, פחות מדברים על זה. אתה חושב שכל אחד צריך ייעוץ ותכנון פיננסי? אני חושב שכן. זה קצת לא אובייקטיבי מבחינתי להגיד את זה, כי אני מגיע מפוזיציה, אבל אני חושב
שהמקצוע הזה של תכנון פיננסי הוא סוג של כישלון של המערכת החינוכית, בסדר? הוא ערך לכישלון של המערכת החינוכית. זאת אומרת, אם היו מכניסים אותי למערכת החינוך בתיכון, נותנים לעשות 4 שיעורים, אני הייתי משנה לאנשים את הגורל, בסדר? כי אתה מלמד אותם עקרונות שהם לא למדו, כמו כלכלת משפחה, ריבית דריבית, חוב טוב חוב רע, דברים שהם כאילו מאוד בסיסיים, ויכולים לשנות לגמרי תפיסה של אנשים. אבל אני חושב שהיום כל זוג שמתחיל, הרי בעצם אתה כזוג צעיר, או כבן אדם צעיר, אתה מתנהל פיננסית. תרצה או לא תרצה. תרצה, אתה צריך להכניס כסף, אתה מוציא כסף, אתה צריך לנהל כלכלת משפחה, אם אתה עושה את זה טוב או לא טוב, זה כבר עניין אחר. אתה משקיע בפנסיה, אתה משקיע בקרנות השתלמות, ואם יש לך כסף פונה, אתה מתחיל לשאול מה אני עושה אותו, ואתה הולך לאיזשהו כיוון. אז אתה עושה איזה סוג של זה, אבל תכנון פיננסי יכול לבוא וממש לכוון אותך למקום הנכון שלך, להגיד לך, תעשה, אל תעשה, ולחסוך לך הרבה טעויות בדרך, וככל שאתה מתחיל לזה בגיל יותר צעיר, אנחנו יודעים שהזמן הוא החבר הכי טוב של המשקיע, בסדר? הוא מביא את התוצאות הכי טובות, והוא בעיקר מתקן את הטעויות שלך, שעשית בתחילת הדרך. וברמה העקרונית אני חושב שזה משהו שכל אחד צריך. הלקוחות שלי הם בדרך כלל אנשים שהם אני מושך כנראה אנשים שהם שזה אנשים בני 37 עד 50 כזה, אני בן 43. אני חושב יש לי מקרים של לקוחות צעירים, ואני חושב שכל 10 שנים צריך לעשות איזשהו רוויזיה על הדבר הזה, ובעיקר לחדד את המטרות ואת היעדים, כי אנחנו משתנים כל כמה שנים, והמטרות שלנו משתנות כל כמה שנים. המטרות שלנו בתור זוג צעיר, בן 20 ובלי ילדים, כנראה ישתנו ברגע שהילד הראשון יגיע, כנראה ישתנו ברגע שהילד השני יגיע, אז שווה כאילו לעשות, אבל אתה שואל, התשובה היא כן. אז מתי אני מביא מתכנן פיננסית? אני רוצה את זה בהתחלה, כמה שיותר מהר, כי הזמן זה... הזמן וריבית זה דברים שמשפיעים. היום. או לחלופין, שיש לי... היום. מיליון שקל זמין להשקעה, ואתה יודע, יש לי מלא חברים כאלה, אתה יודע, יש לי זה, מה עושים? אז היום, כי הזמן הכי טוב היה להשקיע לפני 20 שנה, בסדר? בוא נתועץ, כן. בדיוק, אבל אנחנו כבר לא יכולים, כי כבר זה היה 20 שנה. הזמן השני הכי טוב זה עכשיו. עכשיו, זה לא העניין שיש לי מיליון שקל ואיפה להשקיע. זה האם השקעה מותאמת ליעדים, למטרות וליעדים שלך. קודם כל המטרות ויעדים, ואז גוזרים השקעה. לא, יש לי 2 מיליון שקל איפה להשקיע. בגלל זה כל השאלות האלה ברשתות האלה, שאומרים, יש לי 500,000 שקל, מה אתה מציע לי להשקיע? מי אתה? מה אתה? בין כמה אתה? כמה אתה מרוויח? כמה אתה מכניס? אולי אתה בתזרים שלילי, אולי אתה בכל חודש ב2,000 שקל מינוס. דיברת על סוג האנשים שאתה מושך אליך. בדיוק, אתה מבין? אז 2,000 שקל, אז אתה תשקיע במשהו, אתה תלך צעד קדימה ו2 אחורה. אני אומר, צריך להגדיר מטרות ויעדים, ולמי שאין מטרות ויעדים, כל השקעה שהוא יעשה, לא בטוח שהיא תהיה מותאמת למטרות וליעדים האלה. ובעצם אז אתה אומר שצריך לעשות כמה שיותר מוקדם, אבל אוקיי, עשינו תכנון פיננסי. אוקיי, עכשיו עשינו, התחלנו. סבבה, עכשיו אנחנו זוג שהתחתן, בני 30. אני צריך לעשות את זה שוב? עוד 5 שנים? כל 7-10 שנים. בעיקר, אני אגיד לך למה. מה קורה כאילו בסייקל הזה של 7-10 שנים? ועד אז אני לא מדבר איתך יותר? לא צריך. כאילו, לא, יש לך... בגישה שלך, כן. בגישה שלי אני נותן להם כלים ותהליכים להתנהל לבד, בסדר? אני תמיד זמין לשאלות, אבל בגדול לא צריך. לדעתי, אני אסביר את העניין. כשאתה בונה אסטרטגיה לטווח ארוך, או בכלל אסטרטגיה באופן כללי, יש נטייה לאנשים שמשהו קורה בשוק, היום שוק הנדל"ן הוא קצת, בישראל נגיד, הוא קצת באתגר מסוים, בגלל המלחמה שהייתה פה, בגלל הריביות, בגלל. אנשים מרגישים צורך לעשות שינויים. אני טוען שהאסטרטגיה לא משנים בגלל דברים שקורים חיצונית, זה נכון לשוק ההון. בעצם להיות בעשייה. לא, אני אומר... כלשהי? זה אתה מתכוון? לא. אוקיי. אני אומר שהאסטרטגיה לא משנים בגלל גורמים חיצוניים שקורים בחוץ. האסטרטגיה משתנה בגלל דברים פנימיים שקורים לך, שינוי נסיבות שלך. ואני חושב שאנשים משתנים בערך כל 7-10 שנים. תסתכל עליך בתור זוג צעיר, בסדר? שאתה ולירון התחתנתם, אני אומר, כאילו, או איחדתם משק בית, אז הייתם זוג צעיר. אז המטרות שלכם היו נאיביות להפליא ומסוימות. לנסוע לתאילנד ולקנות בית בלי משכנתה. חלק יתקיים, חלק לא. אתה יכול לחשוב איזה חלק לא יתקיים. בדיוק, לחשוב לבד. ואז הגיע הילד הראשון, נכון? וזה בדרך כלל מגיע בטווחים כאלה של 7-10 שנים. שינוי מקצועי שקורה, שינוי אישי שקורה, ירושה שפתאום חס וחלילה קיבלתם, סכומי כסף גדולים שפתאום נחשפתם אליהם, כי אולי פתאום אתם מרוויחים יותר כסף, או אולי פתאום הרסיוז. תסתכל על זה רגע, תסתכל על המסע האישי שלך, תמיר, כן. ותסתכל שכאילו זה בערך קורה כל 7-10 שנים. אגב, זה לא רק כל 7-10 שנים, זה כל 7-10 שנים, פלוס
דברים שקורים שהם בלתי צפויים. לגמרי. ירושה שקיבלת, כן, או דברים כן. כאלה, אז גם פה, אולי זה שבע. דורש, אז, כאילו, גם בטווח הזה של תוך ה7 שנים, יכול לקרות שיש איזה משהו, נכון. לטוב ולרע, שפתאום דורש אולי הסתכלות. בגלל זה אני אומר שהאסטרטגיה אתה לא משנה בגלל שהשוק פתאום קורה לו משהו, האסטרטגיה משתנה, שמשהו אצלך משתנה, ושמשהו אצלך משתנה, זה הזמן להתחיל לשאול את השאלות. האם המטרות שלי הם כמו שהם היו? האם טווחי הזמן שלי הם כמו שהם היו? לפני שאתה התחתנת, הדבר האחרון שעניין אותך זה מה יהיה לילדים שלך בגיל 30. אחרי שאתה מגיע הילד הראשון, זה כבר פתאום הופך להיות חשוב, איך אני עוזר לילדים שלי להתחיל את החיים שלהם טוב יותר מהנקודה שאני הייתי, או אתה אפילו לא חשבת על זה בכלל לפני כן. נכון. וזה דרמטי. נכון. זה דרמטי, כי אם אתה מתחיל להשקיע לילד בגיל שהוא נולד, 500 שקל בחודש, בגיל 30 יהיה לו מיליון. וואלה. אתה יכול לשים 500 שקל בצד כל חודש מאז שהוא נולד? לדעתי רוב האנשים כן. אולי 400, אולי 200, אולי 700, לא יודע, לא שופט מה שנקרא. אתה יכול? אתה יכול. אני לקחתי את זה לאקסטרים בזמנו, אני זוכר 1,000 לכל ילד, וזה היה כאילו... אז זה מחיר. זה גם מחיר, כי אתה אומר, אני שם 1,000 שקל, כי אני בסוג של איזשהו אטרף למשהו מסוים. נכון. אבל אם אני אומר לך, תקשיב, 1,000,000 שקל בגיל 30, מתאים? אולי תגיד לי כן, אולי תגיד לי לא. סבבה, בשביל זה תשים 500, מספיק. ה-1,000 שקל האלה שילמת מחיר. אני לא אומר שזה הרבה או קצת, אני אומר שילמת מחיר. ה-500 שקל האלה אולי אתה יכול לצאת לעוד מסעדה. נגיד, בסדר? אז הדבר הזה, הדברים הקטנים האלה, לדעתי כל 7 שנים, לפעמים 10 שנים, שכל אחד יראה את זה במקרה האישי שלו, צריך לבוא ולעשות איזושהי הסתכלות מחדש לדבר הזה. אבל כן, בגדול, אם בן אדם שואל את עצמו, מתי הזמן הכי טוב לעשות תכנון פיננסי? כנראה שהוא צריך לבוא לעשות תכנון פיננסי באותו רגע, כשאתה חושב על זה. זה מעניין. ויש כאלה שאני בטח עכשיו בטוח שומעים אותנו, ואומרים, אני לא צריך מישהו כמו אביעד, אני יכול לעשות את זה לבד. נכון. אתה יכול לעשות את זה לבד. איך עושים את זה לבד? איך עושים את זה לבד? קודם כל, אתה יכול לעשות את זה לבד. יש לי תשובות בשביל עצמי, כן? לא, לא. אתה יכול לעשות את זה לגמרי לבד, אתה לא צריך את אביעד. בסדר? באמת אתה לא צריך את אביעד, או איש מקצוע אחר לצורך העניין. אתה צריך להבין וללמוד את עקרונות ההשקעה בשוק ההון, אתה צריך להבין אם אתה עושה עסקת נדל"ן, איך לעשות אותה בצורה נכונה, עם יעילות מיסויית, עם מינוף נכון, ועדיין לגדר את הסיכון שלך, כי מינוף זה סיכון, אין ארוחות חינם. אם אתה רוצה לעשות השקעה בחו"ל, כחלק מאיזושהי תוכנית כללית, אם אתה יודע בכלל לבנות לעצמך תוכנית כללית, ולהגדיר לך את המטרות, ולסרטט לך, אני אומר את זה לא בציניות אגב, אני באמת, אם אתה יודע להגדיר את המטרות, להבין איפה אתה נמצא היום, ולבנות לך את המפת דרכים שמחברת בין נקודה ל-A ו-B, זה לא כזה מסובך, אתה יכול לעשות את זה לבד. אני חושב שמתכנן פיננסי יודע לעשות את זה בצורה איכותית יותר, ויעילה יותר, ותמנע ממך מלעשות הרבה טעויות, כי הוא נפגש עם, אני מקווה, לפחות אני, עם מאות לקוחות לאורך השנים, והוא גם יודע גם המון מעצורים והתנגדות של אנשים מסוימים, ואז לבחור את ההשקעות הנכונות לך. איך אתה מנחיל את זה לילדים שלך? וואו, זה הדבר פחות או יותר הכי חשוב, כי את הטעויות זה דברים שאני לא עשיתי בגיל צעיר, יש לי 2 אפשרויות, או לתת את זה ללקוחות שלי, בסדר? זה העבודה שלי, זה הפרנסה שלי, או לתת את זה לילדים שלי. אז אם זה לאיתן, שהוא... אתה יודע שגם לי יש איתן. כן, כן, אני יודע, בזה אמרתי את השם, אז הוא בן 14 וחצי, אז באמת להסביר לו, להתחיל לחשוף אותו ככה לעולם ההשקעות, בסדר? להסביר לו את ההשקעות שזה שוק ההון, כי בגיל הזה כאילו זה הדבר הנגיש שאתה באמת יכול להראות, ויכול להבין את זה, ולנהל את דמי כיס שהוא מקבל. יש אנשים שכאילו מאמינים נגיד, לשלוח אותם לעבודה והכל, אני חושב שזה יגיע בשלב טיפה יותר מאוחר, אבל... לסחוב עגלות בירקות מבחינתי. כן, בגדול כן, אבל אני רואה בזה משימות של הבית, זאת אומרת, אחריות של הבית, זאת אומרת, אתה מפנה את המדיח, זה התפקיד שלך בבית, אתה מוריד את הזבל, זה התפקיד שלך, אתה לא מקבל על זה כסף. אתה מקבל כל חודש תקציב, אתה צריך לנהל אותו, נגמר הכסף, תנהל מה שנקרא את עצמך. הבנות שלי, לעומת זאתי, זה שהן בנות 8.5. קחו ויזה ולכו לקניון? לא, קחו 20 שקל ותלמדו מה זה עודף. אוקיי. שאתם נותנים כסף למוכר. התנהלות הכי בסיסית. הכי בסיסית, כאילו הוא לא... עכשיו אתה זוג צעיר שהוא מתנהל פיננסית, הוא יודע, הוא רוצה, אם הוא יודע או לא, אם הוא יודע או לא יודע, הוא שוכר דירה, והוא משלם חשבונות ומשכורת. הבן שלי לא, אתה יודע, שבאתי ואמרת לו, תשים 100 שקל בחודש, להשקעה כל חודש. עזוב כמה הוא ירוויח מזה מבחינת ריבית דריבית, עצם העובדה שהוא לא הרגיש את זה, וזה צורה כבר, ופתאום הוא אמר, יש לי 1,200 שקל בסוף שנה, פתאום הוא גילה את זה, כי השנה עברה מהר, והוא לא שם לב לזה. הוא לא שם לב שהשנה עברה, ו100 שקל ירדו לו כל חודש, בלי שהוא, כאילו, באופן אוטומטי, ופתאום הוא הגיע סוף שנה. והיה שם 1,300 שקל, אז ה100 שקל ריבית הזאת, זה לא העניין בכלל, זה פתאום 1,300 שקל, 1,300 שקל, הוא כבר יכול לקנות לעצמו איזשהו משהו משמעותי.
הדבר הזה של לחסוך באופן אוטומטי, העיקרון של החיסכון. היתרון של החיסכון באופן אוטומטי, שזה קורה באופן אוטומטי, לא משנה מה אתה עושה, זה פשוט זה הוצאה, זה חלק מההוצאות של הבית שלך. כמו שאתה משלם ועד, אתה גם משקיע כל חודש. הדבר הזה, שזה נקרא בצורה אוטומטית וכפויה, ופתאום, אתה יודע, החיים ממשיכים, ועובר שנה, שנתיים, ופתאום יש לך כסף. בגיל הזה אני חושב שזה מאוד משמעותי. אני חושב שאתה גם קודם כל, עשית משהו נוסף, שאתה קודם כל חוסך משהו מהשכר שלך, ומהשאר אתה מתנהל, חלק אתה רוצה להשקיע, חלק אתה רוצה לחסוך ולהשקיע, וחלק אתה רוצה לבזבז או מה שצריך. אין כסף, הכסף יצא כבר מהחשבון. בדיוק. אם לצורך העניין אמרתי לו, הדמי כיס שלך זה 200 שקל בחודש, או 300 שקל בחודש, ו100 יורד לך באופן אוטומטי, אין לי 300, יש לי 200. זה לא קיים. אם היום אתה מחליט לשים 1,000 שקל בצד, זה הכסף הפנוי שלך. עם זה אתה מתנהל. עם זה אתה מתנהל, כמו שאתה יודע לשלם שכירות או משכנתה, וזה מה שאתה צריך להוציא כל חודש, והכל מתיישר אחר כך, וזה קורה אם אתה תרצה או לא תרצה, זה יקרה. החזרתיות, האוטומציה הזאת, לאורך זמן תופסת מלא תאוצה. לקראת סיום, מעניין אותי לדעת שני דברים. איפה אתה רואה את עצמך 5 שנים הקרובות, גם עסקית וגם מבחינה פיננסית אישית, לאן אתה הולך? אני לא יודע אם 5 שנים, אני בן 43, יש לי את המטרות שלי לגיל 50, בסדר? אוקיי, אני רציתי להקיע לך עם 5 שנים. כן, לא. איפה אתה 30 שנה קדימה? גם זה סתם, מה זה 50? זה סתם כאילו, אתה יודע, מספר... לא משנה, הגדרת לעצמך משהו שנראה לך... כן, מספר אקראי. כן, אצלך הכל קורה 5 שנים קדימה, אמרנו 35 משבר, לגמרי. אז בגדול להמשיך לעשות את מה שאני עושה היום, בסדר? כי אני באמת ממקום שאני נורא אוהב את מה שאני עושה. אני חושב שהגיוון בין להשפיע על אנשים בהיבט הפיננסית, ללמד אנשים איך להשקיע נכון, לבין כל העשייה בנדל"ן בארצות הברית, גם הפרטית וגם העסקית שלי, הגיוון הזה מאוד מאוד מעניין אותי. אני מהנה בהיי, ואני מאוד רוצה להגיע למטרות הפיננסיות שלי בגיל 50, בשביל שאני אוכל לעשות בדיוק אותו דבר, רק בפחות אינטנסיביות. והפחות אינטנסיביות זה שיהיה לי את הזמן לעשות דברים שהם לא קשורים בכלל לכסף, שזה בכלל לאמן כדורסל. אז לילדים, יש לי תעודת מאמן כדורסל, וזה משהו שאני נורא אשמח לחזור אליו, עשיתי את זה בגיל 20 ומשהו, ולקחת איזה 2 קבוצות נוער, ולעשות את זה בזמן הפנוי שלי. בוא נגיד זה ככה. נשמע לי שאתה במקום מאוד מאוד טוב בחיים, ואתה אומר, אני עכשיו, ככל שנגיע יותר ויותר לעתיד, אני רוצה לעשות יותר את הדברים, אמרנו, פחות המשימות המגעילות שאנחנו לא אוהבים, ויותר את הדברים שכיף לי לעשות. נכון. מדהים. בן אדם עכשיו ששומע אותנו, מישהו או מישהי, שרוצים לעשות את השינוי בחיים שלהם, לקחת באמת את המצב הכלכלי שלהם, לקחת אותו עכשיו קדימה, ולהתקדם למשהו. עדיין יכול להיות שהם לא, אם אני גם מבין אותך נכון, הרבה פעמים לא בדיוק יודעים. מה היית אומר להם? קודם כל, זה לא כזה מסובך. אתם רחוקים פשוט החלטה אחת, מלשנות לגמרי את העתיד שלכם. זה לא סתם משפט, אני קורא לזה משפט בזוקה, זה ממש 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 ככה. זה פשוט לקבל החלטה, לצאת לדרך. כשאני אומר לצאת לדרך, זה יכול להיות, אם אתם חשבתם להשקיע במשהו, תתחילו להשקיע, תעשו את כל הבדיקות. אתם צריכים איש מקצוע, תיקחו איש מקצוע. אתם מרגישים מספיק בטוח לעשות את ההשקעה בעצמכם, תעשו אותה בעצמכם, בסדר? תמיד עדיף איש מקצוע כמובן, לא משנה כרגע באיזה תחום, אבל תצאו לדרך, כי הדבר הכי גרוע זה אנשים שנתקעים ולא עושים שום דבר. כי אם אתה לא תעשה שום דבר, אתה לא תשיג שום דבר, בסדר? אם אתה תעשה משהו, יש לך סיכוי להצליח, ויש לך סיכוי לא להצליח, אבל אתה כבר התקדמת. למרות שאולי לא הצלחת, אתה כבר התקדמת. התקדמת צעד אחד קדימה. ורוב האנשי מקצוע, דווקא נמצאות במקום שהם הצליחו, כתוצאה מהפעם הראשונה שהם עשו משהו, והם נכשלו. לא הצליחו בפעם הראשונה, ולכן אתם חוקים החלטה אחת קטנה, ומה שנקרא, אני תמיד אומר את זה, סוגר את זה בסוף, הרבה פעמים בתכנים שלי, מה שנקרא, צאו לדרך, ותתחילו כבר להשקיע. זה מה שאתם צריכים, זה המסר בסופו של דבר לכולם. תמצאו את הדרך, לצאת לדרך ולהתחיל להשקיע. חייבים. אפילו בעולם הכדורסל, אפשר להגיד שאתה מפספס 100% מהקליעות שאתה לא זורק. בדיוק. הקלעי הכי גדול בכל הזמנים זה סטף קרי, עלה 4,000 שלשות בכל הקריירה שלו, בסדר? הוא זורק כל יום 500 שלשות.
תכפילו את זה בקריירה של 20 שנה, תגיעו למיליונים של זריקות, בשביל שהוא בסוף יקלע ב-40% מהקליעות שלו. 40%. תורה. מדהים. אביעד רווה. תודה רבה. תודה רבה. היה כיף. בטח, הדדי לגמרי. איזה כיף.